כששואלים אותי הרבה פעמים, אומרים לי, תשמע, הפעלה צריכה להיות מותרת והכל, אמרתי, אין בעיה. הפעלה צריכה להיות מותרת, גופה של האישה, כל הבלבולי תחת האלה. בסדר? כן, אבל זה בעצם הקשר. וזה הקשר, ואני טוען שאין בעיה. זה הפעלה, זה בסך הכל, זה החיים שלכם וזה החיים של הילדים שלכם. אבל זה גם רצח. כן. זה רצח, או כל הפחות הריגה. זה רצח. זה לא, צריך להבדיל בין הריגה ורצח. רצח זה המתה, לא סתם עם כוונה, עם מימד של הפרת רכוש הזולת. אוקיי? כי אם אתה רץ אליי עם סכין ואומר, אני ארוג אותך ואני מצליח לראות בך קודם, אז אני באופן יזום הרגתי אותך, אבל לא רצחתי אותך. אוקיי. או אם, מה שנקרא, המתת חסד, שזה בהסכמה ואפילו בהזמנה של האדם שרוצה למות, זה לא רצח. כן. אוקיי, אז רצח זה המתה שמהווה הפרת רכוש הזולת. פשע. כן. פשע מוסרי. לא מדבר על מבחינת חוק, כי חוק זה דעה כן, פוס אקדח. כן, וזה השלב הבא שאנחנו מדברים על זה. כן. כלומר, מבחינה חוקית, רצח הוא הפשע, אם לא אחד הפשעים הכי חמורים שיש. כן. עכשיו, כשאתה מתייחס לדבר כזה, ואנחנו כמובן, הכי קל להגיד רצח, ואז כל המשמעויות שיוצאות מזה זה, תשמע מה, אני עכשיו מפילה עובר, אז עכשיו אני אכנס לכלא ל-25 שנה? ואני דווקא אומר הפוך, את לא צריכה להיכנס לכלא באמת, אלא את צריכה לקבל הסבר של מול מה את הולכת להתמודד. כי יכול להיות שמחר את לא תצליחי להביא עובר, ואת תתחרתי כל החיים שלך, ואז מה עשינו? כלומר, יש פה איזשהו אלמנט של צער, של פספוס, של אפילו ילד כזה, גם אם הוא עכשיו, האמא נקלטה וזה ילד בריא, במיוחד, סליחה, לא וזה ילד בריא, אלא במיוחד שהיה, העובר בריא, אפילו להעביר אותו לאומנה או משהו בסגנון הזה, אם אין יכולת כלכלית להתמודד איתו, ויש המון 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 נשים שקשה להם להיכנס להיריון, או התחילו עם התהליכים בגיל מאוחר ולא מצליחות, וזה ההזדמנות, לדעתי כמובן. כן, כן. אז זה אם אנחנו מסכמים את העניין הזה. עכשיו, בוא נדבר ספציפית על מה שדרור כתבנו כאן לגבי ההחלטה הזאת, שאני עד היום, אנשים אומרים שזה חרה, אבל אני הבנתי שלגבי ה, כלומר, אמרו שזה איסור על הפלות. לא, זה לא מה ש, אבל זה לא ככה, זה להעביר את ההחלטה מהבית משפט, כאילו, של ארצות הברית לכל מדינה בנפרד. כן. את ההחלטה כאילו ברמת ה, כמה יש היום? 50 ואחד? 50. 50 מדינות. אז להעביר את זה לכל אחד בנפרד. כן. מכיוון, עכשיו, למה אמרו שזה איסור על הפלות? כי הציעו מסקנה שהיא כמובן הייתה נחפזת מדי, שכל הבאבו בלט, כל הארצות הדרומיות, למיניהן יגידו, זה לא, אנחנו לא בעד הפלות, ולכן אישה לא תוכל להפיל אצלנו בארץ. כשלמעשה, אם מישהי באמת רוצה, היא יכולה לנסוע לארץ אחרת, שהיא כביכול יותר מערבית ויותר שוויונית, ויאפשרו לה להפיל שם. כן. כי זה הדעה הרווחת. נכון, מה שאמרת עכשיו זה בדיוק מהות ההחלטה. שזה בעצם, אני לא מומחה חוקתי, אבל לפי מה שאני יודע, אז זה בעצם מהות של החוקה, שזה נקרא States Rights, שמה שלא כתוב שהממשלה, מה שלא כתוב במפורש שהממשלה הפדרלית צריכה לטפל בה, אז היא לא מטפלת. אז אסור לה, כן, אסור לה, זה לא עניין, it's not her business, זה לא עניין שלה. אז האם יש התקדמות מסוימת אל חופש, אל שוק חופשי, בזה שבמקום שההחלטה היא ברמה הגג פדרלית לגבי כל ה-50 מדינות, שעכשיו יש לפחות 50 ישויות נפרדות שהאזרחים המקומיים בכל מדינה יכולים להחליט, כן,
זה ביזור, זה ביזור. וכמו שאנחנו מכירים, האספקט הקפיטליסטי כביכול, שזה עסקה מרצון, מדבר על זה שההחלטה תהיה כמה שיותר קרובה לבן אדם שמחליט אותה. כן, באופן קצת אירוני, העמדה הקפיטליסטית, או העמדה, ואולי גם בהמשך לדבר מה זה קפיטליזם, או העמדה של אנשי החופש, או העמדה האנרכיסטית, אני משתמש בכל המושגים האלה כמילים נרדפות, זה נשמע כאילו, שבמובן מסוים, כאילו שאני, מה שנקרא, pro-choice, אבל אני לא. אני קודם כל אומר שהפלה היא רצח, כן? שוב, אלא אם כן יש סכנה לחייהם המקרים המאוד מאוד מיוחדים. יחד עם זאת, בעצם אני אומר, אוקיי, זה שבמקום שיש גוף אחד מפלצתי שמחליט בשביל 350 מיליון אנשים, וכרגע יש 50 מדינות נפרדות, שבכל אחד יש כמה מיליונים, ששוב, כמו שאומר, אם יש מישהו שלא אוהב את הממשלה המקומית שלו, אוקיי, זה לא סוף העולם כדי שייסע שעה, שעתיים למקום אחר. זה כבר יותר חופש. אבל בעצם העמדה האנרכיסטית, זאת אומרת שממשלה לא צריכה להיות מעורבת בכלל. בעניין הזה, כן, ברור. שזה נשמע כאילו שהאישה יכולה להחליט, שזה בסדר שהאישה יכולה להחליט לבד אם להיות צורך את הילד שלה. אני אומר, לא. אבל מה כן יקרה בשוק חופשי? בשוק חופשי, אם רוב התושבים המקומיים מאוד מאוד לא מוצא חן ביניהם, העניין הזה שאישה רוצחת את הידד שלה ברחם, הם יכולים להחליט כל מיני דברים. אז יהיה ביקוש לשירות הזה בבית החולים, ולא יעשו את זה. כן, היא יכול להיות שהיא תהיה מנודה מהחברה המנומסת, מה שנקרא, יכול להיות שיהיו עסקים שהחליטו לא לעשות עסקים איתה, יגידו, רגע, מה, לפני שבועיים היית בהיריון, עכשיו לא, מה קרה? זה עדיין החלטה שלהם, כמובן. זה עדיין החלטה שלהם, אוקיי? ואם נגיד יהיה לי איזה שכן מאוד מאוד דתי שיגיד, לא, זה פשע נגד הדת שלי ואנחנו צריכים לקחת את האישה הזאת ולשים אותה בבית סוהר, אני בתור השכן יכול להגיד, אוקיי, אני מכיר בזה שזה רצח, אבל מה זה יתרום בזה שאני צריך עכשיו לממן את הכלייה שלה? האם זה משהו שאני מעוניין בו? אני אישית לא. בקיצור, זה יהיה עניין של כוחות שוק. איך לטפל בזה? איך להתייחס לזה? אז זה לא באמת pro-choice, כמו שאומרים, כמו שזה נראה היום, אבל ברמה הפרקטית, זה בעצם נותן לכוחות השוק להחליט איך להתייחס לזה. כמו המון דברים. כן, כן. לגמרי. כלומר, גם לאישה יהיה הרבה יותר, חוץ מסטנדאפיסט שאני מחבב, שהוא אומר, למה ללכת עכשיו לעשות הפלה מורכבת בית חולים וזה? אפשר לגלגל אותה במדרגות, זה פשוט ובחינם. כאילו, גם ההחלטה הזאת איפשהו קיימת. מי אומר את זה? בעדה, כן? מי אומר את זה? בר? ארז בירנבוים. ארז, אוקיי. כן, הוא. אוקיי.